ומצטרף לנו עכשיו הדוקטור חי איתן כהן ינרוז'ק, מומחה לטורקיה ממכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון וממרכז משה דיין. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. אז אפשר לומר שאתה יודע שזו פגישה שהיא אמנם פגישה חשובה מאוד, אבל אני מנסה ככה, דוקטור ינרוז'ק, להבין מה יהיה על השולחן בדיונים. אני לא רואה כל כך הרבה דברים מעבר לנימוס. ישראל עדיין מאוד חשדנית בהקשרים הביטחוניים בכל מה שקשור לטורקיה. אני מסכים איתך. אני חושב שמה שיהיה על השולחן זה בעצם אמון הדדי. אנחנו מנסים עכשיו לבנות מחדש את האמון ההדדי שנעלם עם הטורקים. כזכור, גם למאזינינו, אני מניח, בשנות ה-90, ישראל וטורקיה הם חיבו את הירח דבש שלהם, היו כל מיני עסקאות ענק, ישראל עשתה מודרניזציה של הטנקים. רק כאן, אולי רק הערה קטנה, הזכרת את הטנקים, הערה באלף, למי שלא יודע, היום כל השריון הטורקי למעשה זה שריון שעבר השבחה כאן בישראל. אכן, בנוסף לכך, אני זוכר שאנוכי, אני תפקדתי כמתורגמן עבור החיילים הטורקים שהגיעו ארצה, עבור כיצד להטיס את המזלטים למשל, והיום אנחנו רואים שהטורקים בעצם קיבלו מאיתנו את הידע, ולאחר מכן הם בנו עבור עצמם את המזלטים משלהם שכרגע אוקראינים, בעצם משתמשים נגד רוסיה למשל. גם הלובים, גם הלובים משתמשים בהם. כמובן בזכות טורקיה, כן? גם האזירים משתמשו נגד ארמניה. אז מה שנקרא למזלטים על שם ביירקטר, יש רקורד לא רע, הטורקים באמת הצטיינו בזה, אפילו אם זה נחשב copy-paste, מה שנקרא, מהטכנולוגיה הישראלית. אני חושב שזה די מוקדם להגיד האם ישראל תמכור לטורקיה איזושהי טכנולוגיה, אני לא חושב, אבל אני רואה בפסקה הזאת כדבר מאוד חיובי. בסופו של דבר זה עוד ערוץ אחרי שאנחנו ראינו ששרי החוץ נפגשו, אחרי שראינו ראש הממשלה וגם נשיא טורקיה נפגשו, עכשיו גם שר הביטחון ושר ההגנה הטורקי נפגשים, זה בהחלט התקדמות מאוד חיובית בעיניי. אתה יודע, תמיד שאנחנו מדברים על טורקיה, ויש את החשדנות המיידית, ולא בכדי שר הביטחון, אחרי ההודעה על הביקור שיצאה בשבוע שעבר, הוא משגר מסר של הרגעה ליוונים, שישראל לא תזנח את היוונים. עד כמה ישראל צריכה ללכת כאן בזהירות רבה כדי, בוא נגיד כך, לא לשבור, לא לפגוע בברית שנחרטה עם היוונים? ואני רק נאמר ששר הביטחון אמר את הדברים כביכול, שהוא ברך על כך שחברת אלביט בנתה את מרכז אימוני הטיסה לחיל האוויר היווני, והוא נחנך בשבוע שעבר, ושר הביטחון מנצל את זה כדי להרגיע את היוונים. אני חושב שזה צעד מאוד נכון מה ששר הביטחון עשה. ישראל כמובן אין לו לוקסוס בסופו של דבר לסכן את היחסים האסטרטגיים עם קפריסין ביוון עבור נרמול שברירי עם טורקיה. מזווית הראייה היוונית, טורקיה, למרות העובדה ששתי המדינות הן נחשבות כחברות בנאטו, טורקיה מהווה איום על שלמותה של יוון, במיוחד נגד האיים שהם קרובים ליוון. אז לכן מזווית הראייה היוונית, ההרגעה של שר הביטחון בני גנץ בעיניי זה דבר חכם, וזה היה נדרש, וגם נותן עוד מסר שאנחנו בעצם ברגע שנכנסים לאיזשהו שיתוף פעולה עם הטורקים, זה לא בהכרח שצריך להגיע על חשבון היוונים והקפריסאים. זה בעצם המסר שאנחנו צריכים להעביר לאתונה ולניקוסיה. עוד הפעם, כל הכבוד לשר הביטחון שעשה את המהלך הזה, וזה גם בעצם אומר לטורקים שאנחנו בכלל אין לנו שום כוונה לסכן את היחסים האסטרטגיים שלנו עם יוון וקפריסין.
אתה יודע, בעבר היו יחסים מאוד מתוחים בין ישראל לטורקיה. אני אגיד כאן שם שאתה ואני מכירים היטב, הקן פידן. בטח. אחד האנשים הכי קרובים היום לארדואן, אני חושב שהיום הוא ראש המועצה לביטחון לאומי? הוא, נכון להיום, הוא יושב ראש של ארגון הביון הטורקי. מקביל המוסד והשבק גם יחד, שנחשב ל... בוא נגיד כך, בעיני ישראל, לחצי בוגד, על כך שטענו שהוא העביר הרבה מאוד אינפורמציה לאיראנים, והוא יהיה אחד האנשים כנראה שישבו בפגישות. נכון, לפני כ-12 שנים, עם הזיכרון שלא מטא אותי, שר הביטחון לשעבר אהוד ברק, האשים ממש בפומבי את הקן פידן כמשת"פ של איראן. אני חושב שמערכת הביטחון הישראלית לא שכחה את ההאשמה הזאת. בואו נגיד דבר כזה, ישראל כמובן לא תמימה, ישראל מודעת לזה היטב שארדואן, אפילו אם הוא מנרמל את היחסים, זה אותו בן אדם, אותו ארדואן, ואנחנו לא נאיבים, אבל ברגע שמושיטים לנו יד כדי בעצם לשקם את היחסים עם טורקיה, שהיא מדינה מאוד חשובה במזרח התיכון, אז אנחנו בעצם לוחצים את היד הזה, כי אין לנו שום כוונה להפוך את טורקיה לאויבת או ליריבה. וזהו, עם עיניים פקוחות מה שנקרא, אנחנו בטח, אין לי ספק שהבחירים הישראלים יודעים היטב מה לשתף עם האנשים האלה ומה לא לשתף. מי אני בכלל שאני עטיף מוצר. ממש לסיום, דוקטור אנרג'ק, אני רוצה לספק איתך ממש בקצרה עוד נקודה אחת, וזה באמת הזווית האיראנית. זה בכלל יעלה על השולחן, כי אנחנו יודעים שבכל פעם שישראל דיברה עם טורקיה על איראן, הטורקים היו מאוד מאוד זהירים בהקשר הזה, למעט כמובן האירועים האחרונים שהם שיתפו פעולה, כי זה היה אינטרס טורקי טהור. אפשר להגיד שכן, אני רק רוצה להזכיר שרק לפני כמה חודשים בכותרות ראינו לגבי השיתוף הפעולה בין הארגון הביון הטורקי למוסד הישראלי, כך שני הארגונים האלה סיכלו את הפיגועים נגד תיירים ישראלים על אדמת טורקיה. אז מה שנקרא פרחים לאיראן, בזכות האיום האיראני על אדמת טורקיה, ראינו שהמוסד והארגון הביון הטורקי התקרבו זה לזה ואפילו נאלצו בסופו של דבר לשתף פעולה. אין לי שום ספק שישראל וטורקיה יכולות לשתף כאן פעולה, אם וכאשר יש עוד איומים פוטנציאליים שיכול גם להטריד את הטורקים בזירות שונות. זה יכול להיות גם בתוך טורקיה, אבל בוא נחשוב יותר אזרבייג'אן. אזרבייג'אן בראש ובראשונה, כמובן סוריה, איראן, כן. יש נוכחות של החשדשה, אבל הזכרת את אזרבייג'אן וזה מאוד מאוד חשוב, כי כן. רק לפני כמה ימים ראינו שצבא איראני עשה שם תרגיל צבאי והם איימו ישירות על אזרבייג'אן, שהיא בעצם בשר מבשרה של טורקיה, וכולנו יודעים שאזרבייג'אן כן. היא בעלת ברית של מדינת ישראל בקפקז. דוקטור חי איתן, כהן ינרוג'ק, תודה רבה לך, ערב טוב. אני, אין לי ספק אגב, דוקטור ינרוג'ק, שאנחנו נמשיך לדבר על המתח הזה, על המשולש, המתח הזה בין איראן, אזרבייג'אן וטורקיה. נקבע לשבועות הקרובים, תודה, ערב טוב. ברצון, כל טוב.